לכולם, אני ובדודה שלי רצינו להגיד לכם שאל תרשמו אל תשימו כאילו את הארנבים שלכם באילוף. הם יחזרו כאילו הם חזרו מפנות. אפילו ראינו את זה בגוגל. תרשמו אפילו איך נראים ארנבים שחוזרים מאילוף. הם נראים ככה, כאילו הם מאופנתים. כל מה שתגידו להם הם יעשו. כן, כל מה שתגידו להם לעשות למשל שבו, הם ישבו. הם חוזרים מאילוף. וגם כלבים אומרים להם... ארנבים הם כאילו שוכבים ככה, כי הם גם מאופנתים כזה. זה ממש צער בעלי חיים. וגם כלבים. המעלב הזה, הוא יגיד לכם אולי, הוא יגיד ליבות לכם אם הם לא מקשיבים. וזה לא יפה בכלל. גם כלבים, ככה הם יגידו לכם לעשות. תיבטו בהם אם הם לא מקשיבים. זה ממש לא יפה. אנחנו לא אהבנו את הסרטון הזה. בגלל זה אני אמרתי לדודה שלי בראשון, כאילו, לא לעשות את זה. אנחנו גם לא לוקחים אותה לאילוף. כן, כי זה לא טוב. שהם אסרו אותה, וגם למסור חיות זה בכלל לא כיף. קצת שהם מתרגלים למישהו? לא קשור, מסרנו אותה למישהו שהם... כן, אבל חלק מהאנשים הם רעים ומסרים גם את החיות שמסרו להם. חלק מהאנשים מסרים ככה את החיות שלהם לאילוף. לא הבנת. כאילו, מסרנו את הכלבה שלנו לחבר של אבא שלנו. כן, זה טוב. בעבודה. כן, אבל לקחת כלבים וחתולים וכל מיני חיות לאילוף, זה בכלל לא בסדר, זה צער בעלי חיים. הם יחזרו כאילו שהם חזרו... מבית יתומים. או ששמו עליהם סמיכה וחנקו אותם. ככה הם יחזרו. שאנשים לקחו אתכם, זה היה נעים לכם שמישהו סתם איבד בכם. אז תחשבו על החיות שלכם, לא על מה שחשוב לכם שהם יקשיבו. זכותם המלאה להתנהג איך שהם רוצים. אפילו הארנב שלי, לא לקחתי איתו לאילוף בכלל. אנחנו מעפים אותו בבית קצת. הוא רץ מהר בגלל שהוא רגיל להיות בטבע, גם כלבים. אנחנו משחררים אותו לפעמים, אבל הגבול שלו זה עד לסוף אסור לו לצאת כאילו מהטבע, כי אז הוא כבר יתחיל ללכת לאט, וגם הוא יכול ללכת לאט, וגם עדיף לא לאלף חיות, כי אז אתם לא תענו מזה, הילדים שלכם לא יענו מזה. כי הם יעשו כל מה שאתם תאמרו, וכבר הילדים יתחילו להשתעמם שהוא לא עושה מה שהוא רוצה. כן, כי זה ישעמם. כי אם למשל אתם הייתם באילוף, ואז היו אומרים לכם מה לעשות, זה היה כבר משעמם לילדים. כי מה עושה? זה גם לא כיף לארנבים ולכלבים ולכל מי שאתם מאלפים. זה ממש לא כיף. אילוף ביתי וגם אתם המאלפים. זה לא כיף. אילוף, תעשו אילוף. חיות, אילוף... חיות שרגילות לאילוף. אבל אין חיות שרגילות לאילוף, אמי. יש. זה עדיין קשה להליך אותו. טוב, לא משנה. אבל מה שאמרתי, אסור לאלף חיות. אם אתם רוצים לעשות אילוף... גם אני אמרתי. אם אתם רוצים לעשות אילוף לחיות שלכם... תעשו בעדינות. כן, ואם אתם לוקחים אותם לאילוף, אז כל המאלפים, אל תעשו כמו שאתם עושים. תעשו כמו שאנחנו עכשיו נגיד לכם. קודם כל, תיתנו להם לאכול אוכל שהם צריכים. ומה שאתם צריכים ללמד אותם, זה מתי לעצור ומתי ללכת. כאילו, מתי לעצור. כשאתה רואה כביש או מכוניות או חתול או כלב, מה לעשות? ולהרים אותו מתי שאתה רואה, להרים ארנב מתי שאתה רואה חתול או כלב, כי זה יכול לעשות להם פניקה.
חתול אוכל ארנב, אבל כלב מריח ארנב וזה עושה לו פאניקה. ולפעמים הוא גם נושך אותו, הכלב. נכון. יש סוגי כאלה של כלבים. וביי, אם אתם רוצים להירשם לערוץ, תירשמו. אם לא, אין בעיה. אבל עוד כמה דברים לפני שאתם נרשמים, שתדעו, לא חשוב לנו, קודם כל, גם לא חשוב לנו אם תירשמו לערוץ, כי לנו זה חשוב לעשות, לנו פשוט להגן על החיות. כן, הסרטונים שגרי שהראיתי לכם, יש לו כלוב רחב, וגם באילוף צריך לתת להם אוכל בריא. תנו להם להשתחרר, הם לא צריכים לחיות בתוך כלוב. הכלוב שלה, יש לו כלוב, הכלוב הזה הוא גדול, ממש גדול, כדי שיהיה לו מקום. מה שהוא צריך, אפילו הראיתי את זה ביוטיוב. אבל רואים את זה בקטן, כי זה בטלפון צילמתי את זה, אבל עדיין, זה כלוב ענק, יש לו מקום להשתולל, יש לו אוכל, יש לו מים, הכל מה שהוא צריך, ואני צריך לנקות את הכלוב שלהם פעמיים בשבוע. בוא נראה לו את הכלוב, הכלוב נקי, מבריק. אמי, הראיתי להם כבר את זה ביוטיוב. הרדם שלו נקי? כן, ראיתי את כל הדברים שהוא צריך. ואם אתם רוצים לאלף את החיות שלכם, תנו להם אולי שהם יהיו גדולים וגם אילוף קל ולא אילוף קשה. אז ביי, אוהבות אתכם.